ופחות מ-70 בוגרי הישיבה, ותלמידים מאוד מאוד שמוכרים את הרב, הרב טאו, הרב נבנסל ועוד גדולי ישראל. תודה רבה לרב גרינוולד על דבריו. יש לזה נפקא מינה לדיני ממונות, שכידוע על ללמד תורה לפי הרמב״ם אי אפשר לקבל כסף. יש לזה כמה תירוצים, אבל אמר הרב מרדכי גימבל יפה על מה שמכבדים רבנים, וזה מאוד מצער אותם, על זה מגיע להם פיצוי. לכן, כל דברי כבוד המופרזים והמוגזמים, לא יודע מפה, הרב גרינוולד יגריל כל זה, אבל על זה מגיע פיצוי, אז זה בסדר. גם על כל השירים, לשיר... מי זה מלך הכבוד? כתבו הפוסקים לא לשיר. עיין שוט יחווה דעת, כי זה שרים על ריבונו של עולם, ולא על אנשים. יש לתרץ בדוחק שלא שרים לו, אלא שרים לריבונו של עולם. אבל זה תירוץ בדוחק. ולך רבינו משהו... זה בוודאי בלתי אפשרי להוציא את שם השם ולהכניס בפנים רבנו, יהיה רבנו מי שיהיה. זה בוודאי צריך להוריד. אבל קל וחומר שעל זה מגיע פיצוי, מי ששאר דבר כזה. נוסף לכך, אין מקור ברור ליום הולדת. הרבה חיפשו וחיפשו, לא מצאו מקורות ברורים. זה לא כתוב בגמרא, לא במשנה, לא בגמרא, לא ברמב״ם, לא בשולחן ערוך. אין לזה מקור ברור. כן, יום הולדת פרו, אבל זה לא מקור ברור. גיל 70, אין מקור ברור. 60 זה גמרא. רב אחד עשה יום התו על הרבנן, שיגיע לגיל 60, ניצל מקרת דשני. יש קרת דיומה, שאדם נפטר פתאום, לא מספיק לעשות תשובה. יש שני, 60. אז זה יש 60. 70, לא כתוב באף מקום. היו שנהגו לומר, שהחיינו בגיל 70, ויקשו עליהם טונות של קושיות, ותרצו יתכוון בלי שם ומלכות, ותרצו יתכוון שהוא קנה חולצה חדשה. תמיד זה הפתרון, חולצה חדשה. ומעשה ברב גורן, שהתפלל ליל יום עצמאות בתל אביב, היה רב ראשי, ואמר שחיינו. זה שיטתו לומר שחיינו. אפשר לומר שחיינו גם אם אין קידוש ואין הדלקת הנר, כמו ליל יום הכיפורים, שאומרים שחיינו באוויר. אז הוא אמר שחיינו, אז מישהו צעק עליו, אז הוא הראה שיש לו עניבה חדשה. אז הוא נרגע. אחרי התפילה אמר לו, על עניבה חדשה שחיינו, ועל מדינה חדשה לא שחיינו, אידיוט. אז מה, על חולצה חדשה שחיינו, ועל גיל 70 לא שחיינו, איך זה יכול להיות? אבל לא תקנו, אז לא תקנו. טוב, צריך להודות, כבר נעלמו מפה, למשרד של הישיבה, שהם תורכים ועמלים
נעמיד את הכל על הרגליים. יום אחד המנהל הקודם, שגם טרח הרבה ועמל, עזב ולא היה מנהל. אמר הרב מלי, יש לו רעיון. תבקש, יש אחד בניטה, שיבוא לאיזה שבוע, שבועיים לעשות סדר. אמרתי, אתה מוכן לבוא שבוע, שבועיים? כי הוא כזה, הוא קמבץ. עושה פה מבצע, פה מבצע, פה מבצע, פה מבצע. אמר, הוא מוכן לבוא שבוע, שבועיים. זה שבוע, שבועיים של החזוני, עם הרבה חומרות, כל הזה. זה המקום היחיד שהוא התקבע. שום מקום הוא לא התקבע. רק עושה מבצעים, מארגן יום עיון למכון מאיר, ומארגן זה, כל הזמן. הוא אמר, איך אני יכול להיות פה? אמרתי, לא, לא, גם אם אתה פה, תוכל לעשות הרבה מבצעים, אז הוא פה. הוא אפילו לא מקבל משכורת, רק כיסוי, רכב, טלפון, הוא לא רוצה. ועוד האחרים ש... שעמיל... כן, נכון, זה. כן, נכון, ילד קטן, כדי שירגיש חשיבות, עושים יום הולדת. רבנו הרב ציוד אמר, יום הולדת יש לזה ערך, אם יש בזה חשבון נפש. חשבון נפש זה תמיד דבר טוב. אבל עוד, אין לזה ערך של עצמו. אז המילים, במסכן, יש לו שאלה. מה לאשתו? כן, זה לא ערך של יום הולדת, זה תירוץ לבטא הערכה ואהבה. אבל זה תמיד טוב למצוא תירוצים. אם כן, וגם צריך להודות לכל הרמים שתורכים והמילים. וכל הרמים פה, כל אחד יכול להיות ראש ישיבה לפחות, וזה צנועים ונביאים, ונמצאים פה רמים וכו'. עובדה שמהישיבה יצאו לא זוכר כמה, אולי 10, אולי 20, ראשי ישיבות, ראשי מכינות יצאו. היו פה רמים אחר כך. זה הוכחה מדעית. ומכאן להמן. המן אמר, נפל הפור בחודש אדר, הוא אמר, מעולה, כי זה היום שמת משה רבין, זה מעולה. והוא לא ידע שנולד משה רבין, אפילו באותו יום. קושיה. אז מה בכך אם הוא נולד? על ידי שהוא מת, בטל הנולד. אז אין דרך לערך לנולד. תשובה. המן הרגיש שעם ישראל מתקרב לסופו. זה גם היה משתי אחשוורוש. משתי אחשוורוש היה בעצם משתי על סופו של עם ישראל. בגלל שירמיהו הנביא אמר 70 שנה חוזרים, ולא חזרו. אז כבר היה משתה בלשצר, שגם הוא חשב שנגמרו 70 שנה, ועשה משתה, ובאותו לילה מת, ועלה דר יבש, ואחר כך קורש, הוא טעה בחשבון. אמר חשברוש, אני לא טעיתי בחשבון, הסתיימו 70 שנה ולא קרה כלום, זה הסוף של עם ישראל. זה היה משתי החשברוש. וגם המן סבר שנגמר עם ישראל. ישנו עם אחד, ישן, הוא בתרדמת מוות. ואכן, הסתיימה הנבואה. מה אנחנו נעשה בלי נביאים?
שהם השליחים של ריבונו של עולם. חגי, זכאי ומלאכי, אחרוני הנביאים. כל זמן שהיו נביאים, היה המשך למשה רבינו, שהוא אדון כל הנביאים. וכל הנביאים, אומר אחרון הנביאים, מלאכי, זכרו תורת משה. אנחנו באים להזכיר תורת משה. הם יותר קטנים ממשה רבינו, אבל הם גם נביאים. אבל עכשיו נגמרה הנבואה. אז ריבונו של עולם עזב את עם ישראל. עם ישראל גמור. כך סבר המן. והוא אומר, הנה יוצא טוב. חודש אדר, מת משה רבינו. לא רק חודש, הוא מת לגמרי. הוא מת בגלל שמתו, אין יותר נביאים בישראל. והוא לא ידע שמשה רבינו נולד בחודש אדר. הוא מת כביכול בתור אדון כל הנביאים, אם כי הנבואה תחזור עתיד לבוא, והוא נולד מחדש בתור רבן של כל החכמים, שהם הממשיכים של הנביאים. וזה המן לא ידע. הוא לא ידע שלפעמים אפילו חכם, יש תחומים שחכם עדיף מנביא, בבבת חיות בית. ומשה רבינו, הוא גם, שזה היום, זין אדר, הוא גם אדון כל הנביאים, וגם של כל החכמים. ואחרון הנביאים, מלאכי, הוא עזרא, הוא ראשון כל החכמים של אנשי כנסת הגדולה. בספר הזוהר מבואר בכמה מקומות, למה חכם עדיף מנביא? כי נביא הוא נביא רק כשהשם מדבר אליו. ואם אין חזון נפרץ, הנביא לא יודע. אבל החכם, הוא תמיד חכם. מה שהוא יודע, הוא תמיד יודע. והנביא הבדל אחד, מספיק לנו ההבדל הזה. וזה, כל זה המן לא ידע. וכל מי שלומד תורה הוא תלמידו של משה רבינו, כמו שכתוב בגמרא, שלפעמים תלמיד חכם אומר דבר לא מובן, אז אומרים לו, משה, שפיר כאמר, משה, יפה דיברת, הרי אתה ניצות של משה רבינו, איך דיברת ככה? בספר הזוהר, שניצוצות מנשמת משה רבינו, מתגלגלות בנשמות של כל לומדי התורה, בכל הדורות. חכמים ותלמידיהם ותלמידי תלמידיהם, כל זה המן לא הבין. הוא לא הבין מי זה מרדכי היהודי, שהוא מאנשי כנסת הגדולה. יש לו גם כוח, כמו נביא, יש טוענים גם שעזרא זה מלאכי, מרדכי זה מלאכי, לא משנה. גם הוא היה בעל כוח גדול. כל מי שלומד תורה, הוא ניצוץ קטן של משה רבינו. לפעמים, אומר הרב קוק, חלק קטן של דבר גדול, הוא יותר מדבר גדול, מדבר שלם, שהוא פחות גדול. מי שלומד תורה, הוא חלק ממשה רבינו.
ובזה הוא גדול מאוד. הרבה יותר גדול מגדולים במובנים אחרים. אז אשרינו, שאנחנו לומדים פה תורה, התורה הגואלת של הרב קוק, של רבנו הרב ציודה, אשרינו הרמים שלומדים תורה, אשרינו במשרד שמקיים את התורה, כמו שנשאל רבי חיים מוולוז'ין, ואמר שיום אחד הוא אמר לאיש אחד שעזר לישיבה שהוא ילמד אחרי שהוא ימות לעילוי נשמתו, וככה הוא עשה. יום אחד הוא מאוד התקשה במשנה, נרדם, ובחלום בא אותו אדם, הסביר לו את המשנה. אמר, מכאן שמי שעוזר לו, זה לא רק שיש לו זכות שהלומד למד משנה, הוא בעצמו, בעולם הבא, יש לו אותם המשניות בתוך הראש. ועובדה שהוא הסביר לרבי חמי וולוז'ין את המשנה. אשרי התלמידים שלומדים תורה בשקידה, קודם במידות טובות, אחר כך ביראת שמיים, אחר כך בשקידת התורה. אשרינו שזכינו ונזכה יותר להתאמץ, להתחזק בתורה ובמעשים טובים.